צהריים טובים, תודה רבה. אני שמחה להיות כאן, אני מודה למארגנים על ההזמנה. הרעיון שלנו היום לדבר במצגת על העולם של הלינקדין. ולינקדין היום נחשב בצורה די מקיפה בישראל כאחד הכלים העיקריים בפריצה, ביציאה לחו"ל של עסקים ישראלים. המטרה של המצגת שלי היום היא למעשה לתת לכם כמה שיותר כלים וטיפים, אתם מוזמנים אפילו לצלם את השקפים במידה ואתם רוצים, כיוון שהבאתי הרבה מאוד דוגמאות, ובזמן הקצר שיש לרשותי אני רוצה לתת לכם כמה שיותר מידע פרקטי על מנת שתוכלו להשתמש ברשת הזו, בין אם אתם כבר נמצאים בה ובין אם לא. אז בואו נתחיל לרוץ. קודם כל, כשכל אחד מאיתנו יוצא לחו"ל, הוא בדרך כלל לוקח איתו צעידה. לא ניכנס כאן לבחירות האישיות שלכם, אבל יש דברים מן הסתם שתכניסו למזוודה ולא תוותרו עליהם. באותה מידה, אנחנו מדברים גם על הלינקדין כצעידה לדרך. זה בפירוש כלי שאיתו אפשר לעבוד לפני שיוצאים לחו"ל, בזמן שיוצאים לחו"ל וגם אחרי שמבקרים שם. וזה כלי שמותאם למאה ה-21. זה הכלי של המילניום החדש. שמי יוליה ריינשמיץ, אני מנכ"ל חברת קריאטיביטי מנטורינג. זוהי למעשה קבוצה של חברות, כשאחת מהקבוצה, אחת החברות מהקבוצה סייבר סקסס, זו חברה שעוסקת בכל מה שקשור לליווי עסקים ישראלים, בכל הנושא של הגדלת מחזור המכירות, בכל הנושא של איתור משקיעים לסטארט-אפים, בכל הנושא של איתור לקוחות, שותפים, מפיצים, כל הפעילות העסקית. למעשה אנחנו נותנים איזושהי מעטפת לעסקים ישראלים, ואנחנו עושים את זה בשלוש דרכים. דרך אחת זה ללמד עסקים, להדריך אותם, לייעץ להם, לעשות קורסים, סדנאות וכיוצא בזה. ודרך אחרת זה ממש לנהל עבורם את הפרויקט, לפצח את הצורך, לענות על הצורך ולעשות את כל הפעולות הניתנות על מנת להשיג את המטרות העסקיות של העסק. לינקדין. אני קצת מתנגדת להגדרה של לקרוא ללינקדין רשת חברתית. כן, נכון, יש בה מימד חברתי, יש בה רשתיות. אגב, לינקדין עצמה נתנה לעצמה את השם נטוורק ולא רשת חברתית, למעשה רשת עסקית מקצועית הגדולה ביותר בעולם. לפי הדיווח האחרון ברשת הזו יש 450 מיליון משתמשים. 450 מיליון משתמשים הם יותר מ-200 ארצות. שזה בהחלט שם אותה על המפה. אם תשאלו למה היא נמכרה לפני כמה חודשים ב-26 מיליארד דולר, לאגב, ואתם יודעים למי? למייקרוסופט, לא פחות ולא יותר. זה הסיבה למה, זו הסיבה. 450 מיליון משתמשים במעל 200 ארצות. והאנשים האלה, מה הם עושים ברשת הזו? קודם כל, הם מקימים בה את הנוכחות שלהם. דבר נוסף, הם מפתחים את הנטוורק. דבר שלישי, הם משתמשים בתוכן. סביב כל הדוגמאות האלה, אני אדבר בהרצאה הזו קצת יותר בפרוטרוט. ומה עם ישראל? מתוך 200 ארצות, ישראל היא בסך הכל רק מדינה אחת בתוך לינקדין, אגב, די אהובה על ידי הנהלת לינקדין, והסיבה היא שיש לנו כיום מעל 2 מיליון יוזרים משתמשים ישראלים ברשת הזו. מעל 2 מיליון. זה למעשה רבע מאוכלוסיית מדינת ישראל. חישבו איזה כוח. והשאלה הבאה, מה עושים אותם ישראלים ברשת הזו? אז אם הייתם שואלים אותי את השאלה הזאת, נניח בסביבות 2010-2011, אולי קצת גם ב-2012, הייתי עונה לכם תשובה אחת בלבד. מה שהם עושים זה לחפש עבודה. זה מה שהיה לינקדין עד לפני כמה שנים במדינת ישראל. אם יש לי פרופיל והמגייסים ומנהלי משאבי אנוש נמצאים, יש לי סיכוי עוד פלטפורמה נוספת למצוא עבודה. אלא שחל מהפך. ולפני כמה שנים את הרשת הזו גילו אנשים שעוסקים יותר בנושא של פיתוח עסקי, מכירות ושיווק. והמטרה הייתה בעצם מאוד פשוטה. אם יש לי 400 מיליון משתמשים ב-200 ארצות, הרשת היא חינמית. אחד ועוד אחד, חברים. אני יכולה להגיע היום לכל אחד. באופן חינמי לחלוטין, ללא שום תיווך, ללא שום דבר, פשוט להגיע, כל כך פשוט. זה החשבון שעשו אותם אנשים, והתחילו לפתוח פרופילים שלא מוכוונים לנושא של חיפוש עבודה וניהול קריירה. ומכאן, שאומרים, רק ההיסטוריה תדבר. ובכן,
מה הצעידה לדרך שאותם אנשים לוקחים, ומה הצעידה לדרך שאני ממליצה לכם? בואו נדבר קצת על הנושא של פרופיל. הפרופיל בלינקדין הוא למעשה פרופיל מקצועי. מה זה אומר פרופיל מקצועי? זה אומר שהפרופיל הוא בעצם מייצג אותי ככרטיס ביקור מקצועי. הוא נותן את התמונה שלי כמומחית, כאוטוריטה בתחום שלי. יש שיגידו שפרופיל בלינקדין זה סוג של מיני אתר, רק לא לחברה, אלא לאדם. וקודם בפורום השיווק, בפאנל המעניין שהיה במליאה, דיברו על נושא שאנחנו בעולם של human to human, age to age. וזה בדיוק העניין, אנחנו human to human, אנחנו עושים עסקים עם אנשים. וככה גם בנויה הרשת הזאת, לכן הפרופיל, אנא, אל תזלזלו בו, ההפך, השקיעו בו את מרב המאמצים שלכם, כי זו התדמית. אם תסתכלו על החלק העליון של הפרופיל שלי, הרעיון הוא שמעבר לתמונה ושם וקצת אינפורמציה, אני רוצה לתת את התחושה שאני מומחית במה שאני עושה ומובילה את התחום. ועל כן אני אשתמש בהרבה מאוד מילות מפתח. אני אדבר בשפה של what is there for me. כלומר, מי שמבקר אצלי בפרופיל ידע מה אני בעצם מציעה. מה התועלת? אנחנו מדברים כאן רק אינטרסים עסקיים ומקצועיים. בהמשך הפרופיל אני אעלה קבצים, אני אעלה מכתבי המלצה, לינקים, אני אשתמש בהמלצות, אני אשתמש בסדרה של מילות מפתח שיקשרו בעצם אותי לחלק של הסקיל שלי, של המיומנויות, ואני אבקש מהחברים שלי בלינקדין כחלק מהנטוורק שלי לתת המלצה, מה שנקרא endorsement, סוג של לייק בשפה של לינקדין. אוקיי, הקמתי את הפרופיל. פרופיל לוקח להקים בין 6-7 שעות במידת המורכבות שלו. הקמתי, אני מרוצה, זה הכרטיס ביקור המקצועי שלי. What next? מה אני עושה הלאה? האם זה מספיק? רוב המשתמשים אומרים, זה מספיק, המציאו אותי. טעות. בלינקדין אתה צריך להיות פרואקטיבי. ומה זה אומר? אתה קודם כל וראשית צריך לבנות את הנטוורקינג שלך. ואתה צריך גם להמשיך את המיתוג. איך עושים מיתוג ונטוורקינג ביחד? משתמשים בעמודים העסקיים של לינקדין. שימו לב, יש כאן עמוד עסקי של אחת החברות, בחרתי אותה כי היא חברה קטנה. והיא בתמונה אחת בעצם מעבירה לי את רוב המסר שהיא רוצה להעביר. היא אומרת לי במילים פשוטות, תראו, אתם רוצים לעבוד אצלנו, אתם רוצים להתחבר אלינו, זה מה שאנחנו משדרים, זו התרבות שלנו, זאת האווירה שיש לנו בחברה. כל היתר זה כבר אינפורמציה. ואם אני רוצה להיות בקשר עם החברה, הביטו קצת על החלק שנמצא כאן, בצד, ולינקדין מציע לי כבר, בואי תתחברי עם האנשים שמובילים בעצם את הרשת הזו. נטוורקינג לאורך כל הדרך. אם אני רוצה לעשות נטוורקינג יותר ממוקד, מצוין. אני אשתמש בכלי שאנחנו קוראים לו advanced, בכינוי ככה, כינוי נפוץ, בעצם כלי חיפוש מתקדם של אנשים. אני לשנייה אתן לכם דוגמה. נניח שאני חברה שמיוצרת פתרונות טכנולוגיים למוקדי שירות, ומעניין אותי להיכנס לספרד, במקרה הזה למדריד וברצלונה. אני רוצה להתחבר עם מנהלי מוקדי שירות במדריד וברצלונה. באמצעות כלי החיפוש אני מזינה בעצם המון המון פרטים, החל ממילות מפתח, דרך טייטלים של אנשים וכיוצא בזה, ולמעשה מקבלת מה? מאגר מידע. מאגר מידע של אנשים שהם בדיוק מקבלי ההחלטות אותם אני מחפשת. וכל מה שנותר לי הוא למעשה ליצור איתם קשר בצורה מאוד מאוד פשוטה. אני למעשה מייצרת מאגר מידע שלא שילמתי עליו אגורה, בגלל שזה כלי חינמי של הרשת הזו, ומפתחת את הנטוורקינג. אחד הדברים שלא כולם יודעים זה שברגע שיש לי את הקשרים ואנשים אישרו לי חברות, אני יכולה היום לקחת את כל מערך הקשרים שלי, לייצא אותו לאקסל ולחבר אותו למערכות ה-CRM למיניהם שאני עובדת איתם, או שלא, להסתפק רק באקסל. באקסל אני יכולה לפלח ולראות מי בעצם נמצא ברשת שלי ולמי אני יכולה לפנות. ממש עבודה מאוד מאוד מדוקדקת עם הנושא של הנטוורק. אני יכולה כמובן ליצור קשר עם האנשים האלה, אני יכולה לבקש גם מאנשים משותפים, חברים של חברים, מה שנקרא, לעשות בינינו אינטרודקשן, הצגה עצמית וכיוצא בזה. מידע. תראו, ברגע שאני בקשר עם האנשים הנכונים ברשת הזו,
הם מספקים לי את כל מה שאני צריכה על מנת לפתח עסקית את העסק שלי. אני רגע יוצאת מהתלבושת של מוקדי השירות, נכנסת לתלבושת של חברת סטארט-אפ בתחום של ביוטכנולוגיה. וכיוון שאני עוקבת אחרי האנשים הנכונים בתחום הזה, אני למעשה מקבלת ראשונה, ממקור ראשון, את המידע. והמידע אומר את הדבר הבא. הוקמה קרן חדשה שמשקיעה בחברות ביוטכנולוגיה הישראליות. הנה האנשים שעומדים מאחורי אותה קרן, והנה השמות שלהם. אחד ועוד אחד, שוב, מאוד פשוט, לוקחת את הכתבה, הכתבה הגיעה אליי, מפרשת אותה לתוך פעילויות הנטוורקינג שלי, יוצרת קשר עם אותם אנשים ופונה אליהם ישירות. כלומר, המידע היה נגיש לי בצורה מאוד מאוד, איך אומרים, חלקה ומהירה. באותה מידה, אם אני סטארט-אפ, והנה, אחד ממנהלי קבוצות היזמות הגדולות בארץ, מפרסם לי את הידיעה הבאה, מפת האנג'לים המלאה נחשפת. מצוין. עכשיו אני גם יודעת איפה אני יכולה לחפש השקעה עבור העסק שלי. יש לי מידע שמונגש לי באופן ישיר. עוד פעם מחליפה תלבושת, ועכשיו אני חברה בתחום הסייבר. בלינקדין יש בעצם מערכת מאוד מאוד גדולה, מעין בלוג עצום ובלתי נגמר, שמתעדכן בערך אחת לשתי שניות מכל העולם, שמאפשר לי לקרוא מאמרים וגם אגב לכתוב אותם. הגדולה של הבלוג הזה זה בווירליות שלו. גם לינקדין למעשה מקדמת את המאמרים שכתובים, אבל גם המשתמשים עצמם, דואגים לכך שחומר או תוכן שהוא מעניין יגיע לכמה שיותר אוזניים. אתם רואים כאן בסימון האדום, אני סימנתי למעשה את הכוח של הווירליות, את אותם לייקים, שיירים וקומנטים שאפשר לעשות על הרשת הזו. ובמקרה של המאמר הזה, אם אני חברה בתחום הסייבר, והידיעה הבאה מדברת על הנושא של האקרים שהגיעו כבר לטסלה של אילון מאסק, זו ידיעה ששווה לי זהב. בתור חברת סייבר. עכשיו, נתתי ככה כמובן כמה טיפים מאוד מאוד מצומצמים וקטנים, מתוך כלל הדברים שהרשת הזו עושה. המטרה שלי שתיקחו את אותם טיפים ותדעו ליישם אותם כבר בתום הכנס הזה, בלי לחכות. למי שכבר יש את הלינקדין, יכול לקחת את אותם טיפים ולמעשה לעשות איתם את השדרוג של הפעילות שלו. יש לנו עוד מספר דקות? יש. מצוין. אז אני מאוד אוהבת לשמוע שאלות מהקהל, ואם יש, אז אני אשמח לענות. בבקשה. ברגע שתראה, לינקדין בעיקרון, אני אחזור לשאלה כדי שכולם ישמעו. השאלה הייתה, האם יש לנותני שירות כמו צלמים, זמרים, מקום ברשת הזו? שאלה מצוינת. תראה, הרשת בעיקרון היא רשת שהיא עדיין יושבת בעולמות של B2B. זאת אומרת, ברגע שלך כנותן שירות, יש מה להציע לעולם העסקי? התשובה היא כן. אם אתה מתעסק יותר במה שנקרא לקוח הקצה, גם אם זה אגב B2B to C, עדיין יש לך מקום. אבל אם אתה B2C, הייתי ממליצה לך יותר לרכז את הפעילות שלך ברשת הפייסבוק. בלינקדין בפירוש לעולם העסקי. שאלה נוספת? בבקשה. תודה על ההרצאה. חלק מהשירותים שציינתם בתשלום, או שהאם יש ערך מוסף לשירותים בתשלום, מנוי חודשי, לשלוח אינמיילס וכן הלאה, לדעתך, או אפשר להסתפק בשירותי חינם? תודה על השאלה. כל מה שהראיתי לכם במצגת הקצרה הזו, ללא יוצא מן הכלל, היה חינמי. לא היה צורך להוציא שום תשלום ללינקדין עבור הדברים שדיברתי עליהם. מתי כן מומלץ לעבור לחשבון, מה שנקרא חשבון פרימיום? ויש גם כמה חבילות נוספות בתשלום על פי צורך. חשבון פרימיום בדרך כלל נהוג לעשות כשרוצים להגדיל את אפשרויות החיפוש של אנשים ברשת הזו ולפנות לכל אחד ללא מגבלה. המגבלות הידועות בפרופיל החינמי הן מגבלות של חיפוש, לא כל דבר, לא כל
פרמטר אתה יכול להכניס לחיפוש. בנוסף, אתה, על מנת לפנות לאדם, אתה צריך לשלוח לו תחילה הזמנת חברות, הוא צריך לאשר לך, ורק אחר כך אתה יכול למעשה לכתוב לו, להתכתב איתו במסג'ים, מיילים וכולי. אני בדרך כלל ממליצה לעסקים ישראלים שיוצאים לחול, נניח ניקח את הקייס סטאדי של יציאה לתערוכות וכנסים, שזה מאוד נפוץ. יש אפשרות לקחת את חשבון הפרימיום לחודש ניסיון חינם, בחודש הזה לנצל את כל האפשרויות שהפרימיום נותן, לפנות לכל אחד ללא מגבלה של פנייה עם הזמנת חברות, לעשות חיפושים מורכבים, ולזכור יום לפני שהפרימיום נגמר, להודיע ללינקדין, תודה, עזרתם לי מאוד, אני מעוניין או לא מעוניין להמשיך. אבל זה בעיקרון, זה בעיקרון מה שקשור. יש חבילות נוספות כמו Sales Navigator, יותר לאנשי מחירות, שרוצים ממש לעשות Lead Generation, ניהול לידים בתוך הרשת הזו. אבל אני חייבת להגיד לכם, האפשרויות החינמיות הן אדירות. אני בזמנו ספרתי איך אפשר למצוא אנשים בלינקדין, כמה דרכים יש. הגעתי בספירה ל-15 דרכים שונות, 15 שיטות שונות להגיע לאנשים בחינמי. ואומנם אחת ירדה בדרך בשנה האחרונה, אבל עדיין 14, תסכימו איתי, זה לא רע כדי למצוא אנשים. לכן הפרימיום הוא, הייתי אומרת, מצרך שאפשר לצרוך אותו לפחות כעבור שנתיים של פעילות. לא צריך לפני כן. כן? זמן? עוד שאלה אחת. שאלות? בסוף, כן. תראו, בלינקדין יש אפשרות לקמפיינים אורגניים ויש אפשרות לקמפיינים ממומנים. ממומנים. זאת הגישה שלי, יש שיחלקו עליה, אז אני אומרת את זה לגמרי מתוך הניסיון שלי של 6 שנים אחרונות עם עסקים קטנים ובינוניים. אני חושבת שהקמפיין הממומן הוא פחות אפקטיבי עבור עסקים קטנים ובינוניים בהשוואה לעסקים גדולים בלינקדין. אני גם עושה הרבה פעמים את השיקול של עלות תועלת. עלויות של קמפיינים בלינקדין מאוד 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 יקרות. והייתי לעסקים קטנים ובינוניים בודקת יותר את האפשרות של הפייסבוק וגוגל. זה לגבי ממומן. הסיבה אגב שהקמפיינים הממומנים בלינקדין להערכתי פחות אפקטיביים לחברות קטנות זה כיוון שכל הכלים האורגניים הם כל כך נותנים הרבה תמורה והם כל כך משוכללים שפשוט אני לא רואה איזושהי תועלת לעשות את זה. אני מסכימה איתך. כיוון שזה לא כל כך פופולרי בלינקדין, אז הייתי אומרת שגם העבודה עם הקמפיינים היא עבודה לא מספיק טובה עדיין. אני מקווה שהנושא הזה ישתפר בשנים הקרובות. הכניסה של מייקרוסופט בפירוש מכניסה לנו הרבה שאלות לגבי השפעה גם על הממשק, שלפעמים יש כמה דברים שטעונים שיפור, וגם על הנושא של הקמפיינים. טוב, תודה רבה.